מה אתה חושב על ההסכם בין הליכוד לכחול לבן? fair enough. זאת אומרת, הייתי אומר אפילו באופן אישי, הם קיבלו קצת יותר. אבל בסדר. מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? את נתניהו. נתניהו ויתר יותר? כן, ויתר. מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? טיפשית, בהחלט. למה טיפשית? כי עכשיו הם הולכים למדבר. וגם הפרטנרים שלהם באופוזיציה הם ממש לא באותה דעה פוליטית. האם לדעתך אשכנזי ומנדלבליט צריכים להסכים להתרת פרסום ההקלטות? כן. תשמע, אחרי שאיילה חסון פרסמה מה שפרסמה, והדברים יצאו אל התקשורת בצורה מאוד מאוד מעוררת שאלות, זה מחייב שעכשיו הם ייתנו איזה שהם תשובות שלפחות בעין תקשורתית זה יענה על מה שהציבור רוצה לדעת. נעבור לענייני קורונה. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה בימים אלה? בסדר, באופן כללי היו תמיד, איך אומרים, משרד הבריאות אמר, אנחנו לומדים תוך כדי תנועה. אבל בסדר, באופן כללי מתפקדים. האם לפי דעתך צריך לחזור לשגרה מלאה כבר מחר או בהדרגה? בהדרגה. זה צריך את הזמן, את הזמן שלו. אנחנו לא יודעים מה, אנחנו צריכים לאט לאט, לא בפעם אחת. אמנם אנחנו לומדים מכל מיני מדינות, הולכים מה האירופאים, הסינים, אבל בכל אופן בהדרגה זה נראה לי שזה טוב. תודה רבה לך. בבקשה. מה אתה חושב על ההסכם בין הליכוד לכחול לבן? אני חושב שזה הסכם בסדר סך הכל. קצת כחול לבן הורידו מעצמם, ביבי נתן להם מה שצריך. אז אתה אומר שגנץ ויתר יותר מביבי בהסכם? כן. כן, הוא ביטר יותר, היה צריך לקבל יותר תפקידים, כי בלעדיו ביבי לא הלך לראש ממשלה היום. מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? החלטה גרועה ביותר. אני חושב שהם היו צריכים להיכנס, רפי פרץ, אם לא, לפרק אותם. פשוט בנט רוצה בעתיד לבוא, להיות ראש ממשלה. האם לדעתך אשכנזי ומנדלבליט צריכים להסכים להתרת פרסום ההקלטות? כן, מה יש להסתיר? אם אתם לא רוצים לדעת, תסתירו. חשוב לך שיש שקיפות? חשוב מאוד שיש שקיפות, כן. אם יש שקיפות בכל החקירות, שיהיה גם בזה. משבר הקורונה. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה בימים אלה? בסדר גמור, עבודה טוב, והנה, יש הוכחות. המספרים אומרים שישראל יצאה מהקורונה. זהו. אתה חושב שאפשר לחזור לשגרה מלאה כבר ביום ראשון, או... בהדרגתיות, לאט לאט, אנחנו עדיין לא יודעים. מה שהיה בל"ג בעומר אתמול, זה רוב הבעיה גם, אצל החרדים. תודה רבה. מה אתה חושב על ההסכם בין הליכוד לכחול לבן? ברירת מחדל. למה ברירת מחדל? לא נראה לי שממשלת האחדות מעיקרה הייתה תוכנית אידיאלית. זה מה שיש, זה מה שעושים. מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? נתניהו. למה ויתר יותר? ויתר, אתה לא הבנת את השאלה נכון. מי ויתר לדעתך יותר? נתניהו, למה נתניהו? לא חושב, לא. אז מי ויתר יותר? גנץ ויתר יותר, והוא הבין שאין לו ברירה אחרת. מה אתה חושב על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? יופי, דרך אגב. כן. טיפשות לדעתי. למה טיפשות? לא הועיל תמיד אפשר מבפנים. האם לדעתך אשכנזי ומנדלבליט צריכים להסכים להתרת פרסום ההקלטות? הם ודאי לא רוצים להסכים, אבל... לפי דעתך הם צריכים להסכים?
תלוי אם מרגישים את עצמם אנשים זקים וטהורים מכל פשע. אני לא חושב, אני חושב שכולם מתנהגים אותו דבר. אוקיי, נעבור לשתי שאלות אחרונות בענייני קורונה. מה אתה חושב התפקוד הממשלה בימי הקורונה? עד ההקלות מצוין. ומההקלות? נקווה שזה בסדר, וזה לא תוצאה של לחץ ציבורי ושל השוק וכדומה. נקווה שזה אחראי ורציני. אתה חושב שצריך לעזור לשגרה מלאה כבר עכשיו או בהדרגה? ודאי שבהדרגה. למה בהדרגה ולא כבר עכשיו לפתוח הכל? ראינו התפרצויות נוספות ברחבי העולם. גם ככה סביר שיהיה פה גל שני, אני לא מקווה מאוד שלא, אבל לפי שזה נראה בשטח, צריך הרבה תפילות ותקווה שזה לא יחזור שוב. מה את חושבת על ההסכם בין הליכוד לכחול לבן? באופן עקרוני אני מאמינה ש... זה לטובת המדינה שיהיה הסכם, אבל מבחינת הבוחרים של גנץ יש בזה בעייתיות. אבל סך הכל אני חושבת שזה כן פועל לטובת המדינה, וגנץ הוא פעל בצורה הגיונית ולא... כי כולם לצערי פועלים מתוך אגו, שיש להם עניין אישי נגד ביבי נתניהו, וגנץ ראה את צרכי המדינה ועשה הסכם, וזה מה שהמדינה כרגע צריכה, זו דעתי. מי ויתר לדעתך יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? האמת שאני לא מכירה את כל הפרטים, אני מכירה חלק מהפרטים, להערכתי זה בנימין נתניהו, אבל זה לא ב-100%, כי אני לא מכירה כל פרט בפרט, אני מכירה את חלק מהדברים. מה את חושבת על החלטת ימינה ללכת לאופוזיציה? לדעתי זאת החלטה מוטט. אני חושבת שהם כן צריכים להיות בכנסת. האם לדעתך אשכנזי ומנדלבליט צריכים להסכים להתרת פרסום ההקלטות? אני חושבת שכן. כלומר, זה דמוקרטיה. כלומר, איך אומרים, שיהיה צדק לכל הכיוונים, גם לימין וגם לשמאל. אני חושבת שלא שצריכים, חייבים להתיר את זה. נעבור לענייני קורונה. מה את חושבת על תפקוד הממשלה בימים אלה? אני חושבת שהתפקוד ממש מעולה. אני באמת, עם כל התלונות של כולם, אני מאוד מצדדת בבנימין נתניהו, שפעל בצורה מאוד יעילה, עשה את כל המאמצים, גם אם זה לא כל כך פופולרי וגורם אהדה, אבל הוא עשה את רוב המאמצים כדי שכמה שפחות אנשים... איך אומרים, ייפגעו וישארו בריאים והוא דאג לבריאות הציבור. שזה היה הדבר הראשון במאי עניו. שאלה אחרונה לסיום, האם את חושבת שצריך להוציא מהסגר כבר עכשיו או לחזור בהדרגה למציאות שאנחנו רגילים? האינטואיציה שלי שזה כבר אפשר להוציא מהסגר, כלומר אני אישה קודם כל, פועלת לפי אינטואיציה, ואני מאמינה שבאמת עם כל החום הזה וכל שכן אפשר להוציא, אולי עוד קצת הדרגתיות, אבל בוא נגיד שאנחנו כבר באמת לקראת הסוף. ובסייעת הדשמיה, אני בן אדם מאמין ומאמינה שזה הכל בידי הבורא ושהבורא שומר עלינו ושימשיך לשמור עלינו. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? באיזה היבט? של הקורונה או הכלכלי? גם וגם. בהיבט הרפואי סביר, בהיבט הכלכלי הרס המדינה. מה אתה חושב על ההחלטה של ימינה ללכת לאופוזיציה? זה כבר לא משנה, אין לזה שום השפעה וזה לא משנה, כי הכל בטל ב-60. נתניהו ביום ראשון צריך להתייצב למשפט, לדעתך? כן, למה לא? כמו כל אזרח. צריך לשמש דוגמה, ההפך. כראש ממשלה שמייצג את מדינת ישראל, אין לו שום פריבילגיות, הוא חייב להיות כמו כל אזרח במדינת ישראל. דוד, מה אתה חושב ויתר יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? גנץ ויתר, גנץ התכופף. ביבי כופף אותו. לא כופף אותו, עשה מה שהוא רוצה. ומה אתה אומר על גודל הממשלה ועל מספר השרים, חלוקת התיקים?
כגודל הבעיה של מדינת ישראל, גודל הממשלה. צרות באות בגדול. אם היית יכול לדבר עם שר אחד בממשלה, למי היית פונה ומה היית אומר לו? הייתי פונה שר האוצר והייתי אומר לו שיחשוב כמה פעמים כשהוא עושה דברים, כי כל העם כבר נפגע, ולבוא ולהטיל גזרות על עם ישראל במצב הזה זה לא יהיה טוב, לא לו ולא לשם שלו. ואני מקווה שקץ לא יעשה את השטויות ואחר כך הוא ישלם על זה. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? צריך לראות באיזה היבט מתייחסים לכל דבר. היה פה איזשהו גורם הפתעתי מאוד גדול, לא רק לממשלה, לא רק לאזרח, בכלל בכל העולם. אין פתרון קסם. אפילו שזה לא נוח לי להגיד באופן אישי, אני עצמאי, וכמו שאתה רואה אני לא עובד, אני פה, יש לי חנות בשוק. ואני מאוד מאוד ניזוקתי, אבל זה כולנו. זה לא איזשהו קונספט שאנחנו מכירים, איך לקבל אותו, איך להתמודד איתו, איך לפתור אותו, איך לצאת ממנו. זה משהו שנכפה עלינו, על כל העולם. כן, ועד כמה שניסו להרגיע, ניסו, ובמידה כזו או אחרת אפילו הצליחו. וזהו, בוא נקווה לימים טובים יותר, ובאמת שהכל ישתחרר ושהכל ייפתח. רק מה שהייתי מבקש בהזדמנות הזאת מכל המנהיגות שלנו זה שבאמת לגלות איזושהי גם סובלנות וגם סבלנות כלפי האזרח הפשוט, כל מה שקשור בבירוקרטיה אחרי. אני מסתכל דווקא על היום שאחרי. והיום שאחרי מבחינתי זה כל מיני דברים שהאזרח כן שילם או לא שילם בתקופה הזאת של הקורונה. אז אני אומר שוב, לא צריך להיצמד לקורונה כאילו זה איזה מזבח, ולהיצמד אליו ממש לא, אבל כן לבוא לקראת האזרח בהחלט. אני חושב שלממשלה שלנו ולמדינה שלנו יש משאבים כלכליים מאוד מאוד טובים. זה העת באמת לגלות מה שנקרא סולידריות כלפי האזרח הטוב, שמשלם את המיסים שלו, שמשלם את המחויבות שלו, שמשרת במילואים, שמשרת בצבא, שעושה את כל המטלות שביקשו ממנו לאורך כל הדרך. אז אם לאורך כל הדרך הוא היה מתחת לאלונקה, אז מן הראוי שגם הממשלה שלנו עכשיו תיכנס מתחת לאלונקה ובאמת תירתם לטובת האזרח הפשוט. אני אומר, הכל במסגרת החוק, הכל במסגרת המותר והאפשר. לא רוצים מתנות חינם, לא רוצים חסדים, לא רוצים שום דבר. רוצים באמת את מה שמגיע לאזרח. זהו, ומפה גם אפשר לקרוא לכל האזרחים במדינה הזאת באמת לעודד את הצריכה של כחול לבן. אני חושב זה העת, זה הזמן באמת להניף ולהניע את כל הגלגלי כלכלה מההתחלה. זה ניתן לעשות רק על ידי זה שאנחנו נצרוך כחול לבן. אם נצרוך כחול לבן, אנחנו פשוט מאוד נפרנס את עצמנו ואת כולנו, ואחד פה יעזור לשני. ברגע שיש צריכה של כחול לבן, כל הכלכלה תתחיל לנוע מחדש ובתאוצה הרבה הרבה יותר גדולה לפני הקורונה, ובעזרת השם הכל יהיה בסדר. מה אתה חושב יותר בהסכם, נתניהו או גנץ? אני לא נכנס עכשיו לדבר הזה, זאת פוליטיקה מאוד מאוד מכוערת. בעיניי שניהם היו אמיצים בכך שהם הקימו ממשלת אחדות לאומית. זה היה צורך, זה היה צו השעה. אני לא נכנס כרגע לשנאת חינם הקטנה של יאיר לפיד או לבית המשפט של ביבי נתניהו. זה זמן חירום, רבותיי, אין פה מה לדבר. זה זמן שממש ממש חירום. אז נכון שאין בומים באוויר ואין פגזים שנופלים לידינו, אבל יש פה מצב חירום מבחינה רפואית. נעבור אותו וניכנס לפוליטיקה הקטנה.